פתוח, תבוא ברוח, תלטף אותה, עוש הכל. צריכים לזוז בזה, אני בטוח, לרוז לנוע, תוך כדי נבין לאן. חיכינו די, אז רק תגידי יו, יו. בואי נברח וניקח רק אותי ואותך ומכחול. רגע ברגע הולך, אל תשאלי אנה ולמה ואיך. על חוף מבטחים תפתחי את ליבך, תראי איך ברגע הכל יחייך. חלון פתוח, אוויר מלוח, קו המים מתקרב לחוף. הזמן נוזל עכשיו, נשפוט לנוע, לפחות שבוע, לא נחשוב על שום דבר. חיכינו לו והנה בא היום, יד ביד נשלב ונהיה לב פועם וציפור. רגע ברגע הולך, אל תשאלי אנה ולמה ואיך. על חוף מבטחים תפתחי את ליבך, תראי איך ברגע הכל יחייך. תבוא ברוח, תלטף אותה, עוש הכל. צריכים לזוז בזה, אני בטוח, לרוז לנוע, תוך כדי נבין לאן. והנה בא היום. יאיר בן ירון, שלישי בכבוד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברכות אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. איך זה מתחיל? לוי, איך זה מתחיל? איך זה מתחיל? והוא אישה בבתוליה ייקח, ארונה גרושה וחלה זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מאמיו ייקח אישה, ולא יחלל זרעו מאמיו, כי אני אדוני מקדשו. חזק וברוך. ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתנו את תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. חזק וברוך. קדיש. קדיש.
גדל כי נתקדש שומר רבה. אמן. ועמד וברכה וכוחותיו וימלך מלוכותיו ויצמח ותכנה ויקרא משיחי. אמן. וכל מלכות וחיי בכל בית ישראל והגלה ועם הקרים ויבוא אמן. אמן. יש שומר רבה. אמן. יאיר היקר, כן תאיר את העולם שאתה חי בסביב העולם הזה, ושיהיה לך לבר מצווה ולדרך החדשה, שיהיה לך בשלום, בבריאות, ושתצליח בכל מעשה ידיך, ותלמד מקצוע, שיהיה לך מקצוע טוב, ותמיד תישאר חברמן כמו שאתה. אני מחבק אותך ואני מנשק אותך ואני מברך אותך בכל הברכות שכתובות בתורה. לחיים, לחיים, לחיים. יאיר המלך, אני שמעתי פה מאמא היקרה שלך יש בר מצווה, ואני רוצה לאחל לך שתמיד תהיה שמח ויקיפו אותך רק אנשים טובים כל החיים, תגשים את כל החלומות שלך, ואני שמעתי שאתה אוהב לשיר, אז תעשה את זה כמה שיותר ותהנה מזה, שעם ישראל ייהנה ממך. אוהב אותך המון, מאחל את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. יאיר היקר, שלום, אני נמצאת פה עם אמא שלך, המהממת והמדהימה, ורצינו לאחל לך מזל טוב, ובריאות ושמחה, והכי חשוב, שתהיה מחובר ללב שלך, נכון? מרשה לי? הכי חשוב? תהיה הכי מחובר ללב שלך, תלך בדרך שלך, ושהשם ישמור אותך, שיהיה רק חיוכים ורק דברים טובים, אמן. יאיר, מה המצב? קודם כל, הבנתי שיש לך בר מצווה, אז מלא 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 מזל טוב, אני מקווה שאתה תקבל חתול. יש לי פה את אגרול, ואגרול גם רוצה להגיד לך מזל טוב, אני צריך להעיר אותו קודם. בוא לפה. בבקשה. תגיד לי שאין משהו יותר טוב מזה, אין, אתה צריך לקבל חתול לבר מצווה, אני אומר לך, אתה צריך להורים, תקבל אחד. וזהו, שיהיה לך מלא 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 מזל טוב, ותודה שאתה רואה את הסרטונים שלי, זה ממש מגניב. כן, עליך. יאיר, נשמה, הבנתי שיש לך בר מצווה, שיש לך מזל טוב, ויש לך רק בריאות ונחת, ותעשה הרבה נחת להורים, ויאללה, תתחיל את הדרך. יאיר היקר, מה העניינים? שמעתי שתחוג בר מצווה, אז קודם כל אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות ושמחה. שמעתי עליך כל כך הרבה דברים ורק דברים טובים, אוהב אותך המון ותשמור על החיוך היפה שלך. יאיר היקר, רוצים לאחל לך המון מזל טוב לבר המצווה, לאחל לך את כל הטוב שבעולם, המון בריאות, אושר והצלחה. המון מזל טוב אח-שלי, אושר, כושר ובריאות, חיבוק. יאיר, מזל טוב, יאיר, מזל טוב שתעשה למצוות, שיהיה לך המון חברים. מזל טוב ליאירי החמוד שלנו, שהוא גם שכן וגם משפחה, אנחנו אוהבים אותך מאוד, שתמשיך להיות ילד מקסים וחכם, ובעזרת השם שתעלה בסולם המצוות ותצליח הצלחה גדולה בלימודים. אוהבים אותך. יאיר ממנו. ליאיה היקר, בוקר טוב לך, אני בדרך לבסיס איתם, בדרך לבית ספר, אנחנו מאחלים לך מזל טוב לבר מצווה, ושיהיו לך שנים רבות של שמחה, של אושר, של זמן עם המשפחה, של הצלחה בלימודים, של הצלחה בחוגים ובכל מה שתרצה. איתן, אתה רוצה להגיד משהו? מזל טוב תינוקי. מזל טוב חמודי, אוהבים אותך המון. תהיה כמו שאתה וכולם אוהבים אותך, ותצליח בכל מקום שתהיה בו, אוהבים אותך. מזל טוב. אוהבים יא גבר. יאיר היקר, גיל 13, בר מצווה, גיל מיוחד, זה הגיל שבו אתה מגיע לבגרות, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך. יאיר, אוהבים אותך, מאחלים לך בריאות, אושר ושמחה והצלחה בחברים, בלימודים, בכל מקום שתלך. יאירי, מזל טוב, מאחלת לך שתצליח לעבור את גיל ההתבגרות, אוהבת אותך. הרי לי, תגיד מזל טוב ליאירי. מזל טוב ליאירי. יאיר היקר, אהוב ליבנו, מזל טוב לכבוד בר המצווה שלך, אוהבים אותך מאוד מאוד, מאחלים לך שתמשיך עם שמחת החיים שלך ועם החן המיוחד שלך, תרבה שמחה בכל מקום שאתה נמצא, שמח את כל הסובבים אותך, ותצליח להוציא מן הכוח אל הפועל את כל הכישרונות הטמונים בך. מזל טוב. לעיר שלנו, יאיה החביב. בר מצווה בכפר רואה רגע מרגש וקרוב ללב. כדורסל, ספורט, חברות אמיצה, ילד שמביא שמחה בכל קבוצה. בפרשת אמור אתה עולה מעלה מעלה, אחיין אהוב עם חיוך שלא נגמר בשמיים ועל האדמה, שתזכה לגדול לתפארת בשמחה ובאהבה,
מהדודים בכבוד ובחיבה. אוהבים! ביי, מזל טוב. מזל טוב. ליאיר היקר. מזל טוב לרגל בר המצווה. שתמשיך להעיר את משפחתנו. עלה והצלח, אוהבים אותך. מזל טוב. גם מירי.